איקס ועוד 2 בריבוע. שווה. וואי, לא הולך. תגיד לי, מה אתה גנוב? מה אתה מתעצבן מה עליו? בלחץ? מה? יאללה, אני לא מרוכז כבר. איזה בעיות אתה? כמה בעיות? יואב, הלאה, קובי, מה מה נשמע? קורה אחי? מה נשמע? אחי, לא הולך. למה לא עולה? לא יודע, לא מצליח. מה תקע? אז בוא רגע. בוא שנייה. מה? יש לי בשורה טובה בשבילך. אבל שמע, אתה שומר על פה סגור, כן? ברור, ככה אתה מכיר אותי. מכיר אותך, אבל אחי אפשר לדעת, שומע? בקיצור, מחרתיים יש מבחן במתמטיקה, נו. נכון? אתה רוצה לקבל 100? ברור. בטח רוצה. אז השגנו את הטופס. עלק. כן, איך אחי. השגתם? בלי שאלות קשות, אתה מעוניין או לא? אני אומר לך יואב, תיקח את המבחן, תצלם עליי, זה לא נכתב מהעתיד. הרי אם אתה לא תצליח פה אתה תרד ל4 יחידות, אז תיקח אותו, אל תיקח. אבל לא, זה לא מוסרי. אל תקשיב לו, תיקח את המבחן, תעתיק אותו, תצלם, תפתור ותחזיר ומאף אחד לא ידע. מה? סתום. אתה הולך לעשות סקן הזה איזה מילה. טוב, לא יודע, לא מעניין אותי, אני לא מעתיק, וזהו. לא חכם. אנחנו לא חשב. מה אני יכול לעשות?